שלום, צופים יקרים, מה שלומכם היום? ברוכים הבאים לערוץ טוב. אז כמו שאתם יודעים, אנחנו משדרים גם באתר שלנו וגם בערוץ היוטיוב, ואם אתם רוצים לקבל את כל התכנים שלנו ישר לפני כולם, אז תלחצו על הקישור פה למטה, תכף יגיע, תשתפו אותו, ואתם תקבלו את כל התכנים ישר לפני כולם. ועכשיו אנחנו אומרים שלום גדול לחבר שלי גיא לוי מפרויקט 315. מה נשמע גיא צ'וק? בונז'ור ללי, מה בונז'ור, בונז'ור, שלומך? השבח לאל, הכל טוב, ברוך השם. ואיתך אנחנו רוצים לשוחח על משהו שככה קצת עובר מתחת לרדאר, על כל הרפורמה המשפטית, וזה משפט נתניהו שממשיך כהרגלו ומספק המון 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 כותרות. אז בוא, שפעם שעברה סיפרת לנו על מעשיו של תלם בארץ הפשפשים, עכשיו בוא נדבר על מה שקורה עם העדים החדשים במשפט. כן. טוב, היה לנו את לדה מיד מהרשות לניירות ערך, והיה לנו עכשיו, נמצא על הדוכן, מומי משולה. מה התפקיד שלו? הוא היה החוקר הראשי בתיק 1000, וגם בתיק 2000 הייתה לו שם מעורבות. בעצם בתיק 1000, אני אנסה לעשות את זה בפשטות, בתחילת הדרך, הרבה פעמים באו ההגנה עם הרבה תלונות לגבי דרך פתיחת החקירה וההתנהלות בפתיחת החקירה. באה הפרקליטות ואמרה, לא, אתם מדברים בכלל על תיק אחר, זה תיק 1000 הישן. אנחנו מדברים על תיק 1000 החדש. תיק 1000 החדש זה תיק 1000 אחר, ולכן כל התלונות שיש לכם לגבי תיק 1000 הישן לא רלוונטיות. ובעצם המציאו לנו איזושהי הפרדה. מה ההבחנה בין ישן וחדש, רק שאני אבין, כי גם אני לא מבינה? מבחינת התוכן אין כמעט הפרדה, אותם נושאים חזרו ונדונו גם כאן וגם כאן. מה שההבדל הוא, תכף אנחנו נגיע לזה, זה בעצם מה שקרה עם אותם נושאים. בעצם תיק 1000 הישן היה מורכב מכל מיני רכילויות, בעיקר של בן כספית, אבל נוספות גם. וכל הרכילויות האלה הובאו ונבדקו והובאו לידיעתו של היועץ המשפטי יהודה ויינשטיין. היועץ המשפטי יהודה ויינשטיין בדק אותם, קרא אותם, למד אותם, ובסוף החליט שאין בהם שום דבר, שאין באף אחת מאותן האשמות עבירה. אוקיי. יהודה ויינשטיין סיים את תפקידו, נכנס לתפקיד מנדלבליט. מה שעשו בעצם במשטרה, לקחו את כל אותם חומרים ישנים, את כל אותם מידעים שכבר נבדקו ונפסלו, לא הציגו למנדלבליט את חוות הדעת של היועמ"ש הקודם של ויינשטיין, שבעצם שלא בוצעה כאן עבירה. אוקיי. ובאו אליו עם כל החומרים האלה מחדש, תחיית המתים קרא לזה עורך דין חדד היום, ואמרו להם בואו עכשיו מחדש, באו עם זה למנדלבליט ולקחו ממנו בעצם אישור כביכול לפתוח בחקירה על אותם דברים. דבר נוסף מדהים שאנחנו רואים שם היום, זה שגם באישור שמנדלבליט הגיש תצהיר, הרי אנחנו יודעים שמנדלבליט לא הצליחו למצוא אישורים כתובים של מנדלבליט לפתיחה בחקירה, אז הוא הגיש איזה תצהיר עם כל מיני תאריכים וכו'. התאריך שהוא נוקב שם, שבעצם התחילה החקירה של תיק 1000, היא בחודש יוני. וכאן מסתבר ש-46 ימים לפני כן כבר נערכת ישיבת עדכון בתוך הפרקליטות עם מחוז ירושלים לגבי התיק הזה, כשבעצם זאת ישיבת עדכון על חקירה קיימת, על חקירה מתנהלת, כשזה 46 ימים לפני שהתאריך שמנדלבליט טוען שהוא נתן אישורים, עזבו שלא ראינו את האישורים, אבל הוא טוען ששם הוא נתן את האישורים, אז זה גם לפני כן, התובעת במקרה הזה, קרן צבירן אומרת שבעצם הסיפור במקרה הזה, התהליך הוא חלק נפרד מאשר פתיחה בחקירה. זאת אומרת, היא אומרת שנכון, היה צריך לתת אישור פתיחה בחקירה, אבל התהליך של עד לאותו רגע לא צריך אישורים. אם מישהו יכול להסביר לי את זה, גם השופטים לא הבינו, אף אחד לא הבין שם היום. לא יודעת אם אתה רואה את הגבות שלי, האם אתה רואה את הגבות שלי שככה עושות ככה, כי אני לא הבנתי כלום, כאילו זה...
איך, מה זה אומר הדבר הזה? אם יש פגישת עדכון על חקירה מתנהלת, ובעצם האישור לפתוח בחקירה ניתן רק חודש וחצי אחרי, אז יש פה תקלה, בואו, תדעו בקד תקלה, וגמרנו, מה זה הסיפור הזה? כאילו, הגדרת תקלה היא מעניינת. מדובר כאן, יודעת, אנחנו כזאת שומעים עכשיו בזה על חוקי היסוד, על המשמעות החשובה של חוקי היסוד שלנו למדינה, שבלי שמירה על חוקי היסוד אנחנו לא נשאר כאן דמוקרטיה. אז חוק יסוד הממשלה קובע שלא תיפתח חקירה ללא אישור יועמ"ש. ובעצם אנחנו רואים כאן חקירה שמתחילה במסע דייג נוראי. בעצם היום הקרינו שם קטע בחקירה שהשופטים נזפו ממש במומי משולם, שכאשר מציגים, מזמינים את שפר ממשרד ראש הממשלה, מזמינים אותו לחקירה, ובעצם אומרים לו, תשמע, בוא תספר לנו כל דבר שאתה יודע על נתניהו. דברים שהגעילו אותך, דברים שנראו לך מוסרית לא נכונים, ובעצם אנחנו רואים שאנחנו רואים שכאן שהמסע דייג הזה, בעצם הוא לא שואל אותו על עבירה ספציפית. כשאתה חוקר בן אדם, אתה רוצה לשאול האם בוצע שוחד על ידי אחד לשני. האם בוצעה גניבה ממישהו כזה וכזה של מוצר כזה? האם נעשתה עבירה ספציפית? הם בעצם לוקחים את הסביבה הקרובה של נתניהו, מכניסים אותה לחדר החקירות ושואלים אותה שמה, האם הם יודעים יש איזה משהו לא מוסרי, משהו שנראה להם לא טוב, משהו שמריח להם לא טוב? ואכן אנחנו רואים שם חקירות שהם הגיעו, דבר מדהים שלמדנו היום, חידדו לנו על החקירה שמה, זה חקירת הפרחים המיובשים. בוא, אני חייבת לשמוע על זה, חייבת לשמוע על זה. בטח גליקמן פתח על זה מהדור, יפתח על זה מהדורות היום בערב. ספר. כן, חקירת הפרחים המיובשים, לא, לא, אבל תתפלי, היועמ"ש אמר שבסוף אין שם עבירה פלילית. לא, איי, איי. כן, מסתבר שאחרי שהזרים שהיו מגיעים לבלפור, כחלק מהקישוט של בלפור, היו מתייבשים הפרחים, ונרכבים. שרה הייתה לוקחת את הפרחים היבשים ושומרת את היפים שבהם בתוך ספרים ומייבשת אותם. ונשאלת כאן השאלה, האם מתבצעת עבירה פלילית בזה ששרה לוקחת את הפרחים הרקובים ומייבשת אותם בתוך הספרים? היא בעצם לוקחת משהו ששייך למדינה, הפרחים הרקובים, והיא הופכת אותם לרכוש פרטי בצורת פרחים מיובשים. אז האם יש כאן צורך בחקירה פלילית? נבדק, והנושא הזה נבדק כמה וכמה פעמים, לא פעם אחת. לא פעם אחת. אני בטוחה שאתה יודע מה לא בדקו, אני רוצה להגיד לך מה לא בדקו. האם הקפה השחור, נכון, עושים קפה שחור, אז נשאר את הדבר הזה, המגיל הזה, הבוץ הזה, וזה מאוד מאוד עוזר לצמחים ולפרחים לצמוח. השאלה היא, האם שרה נתניהו השתמשה בשחור הזה, בבוץ הזה, ושמה את זה בפרחים שבגינה שלה, ובעצם עשה שימוש פרטי. כשהיא ישבה בגינה, היא ראתה את הפרחים האלה צומחים בצורה מדהימה, בזכות הקפה הזה המשלמי המיסים שילמו. זה לא פשוט. זה לא פשוט. זה לא פשוט. ואנחנו צריכים להיזכר, כי תיק המעונות, אנחנו כולנו היום זוכרים את הנושא של החמגשיות, אבל שוכחים מה היה כאן בהתחלה בתיק המעונות. תיק המעונות כלל בתוכו את פרשת נרות הנשמה. הוא כלל בתוכו את פרשת הבקבוקים הממוחזרים. ידוע שרק בבית נתניהו ממחזרים בקבוקים, אין אף בית בישראל היום שממחזר בקבוקים, וכולם עושים את זה, כל מי שממחזר היום בקבוקים, אני בטוח שהוא עושה את זה בשביל ה-30 אגורות מחזור. הוא לא עושה את זה בשביל המחזור של כדור הארץ, ושל טובת כדור הארץ, ובשביל ערכים, ובשביל לחנך את הילדים לערכים מסוימים. כולם כן. שרה נתניהו לא. שרה נתניהו לא עושה. היא עושה את זה בשביל ה-30 אגורות החזר, אז זה ה-25 אגורות החזר של הבקבוק. לא, אנחנו צוחקים, אבל זה עצוב, זה עצוב מאוד. עצוב מאוד. והייתה שם את הפרשה של המטפלת, אם אתם זוכרים, האבא של שרה נתניהו היה על ערש דווי, גסס, בשבועיים האחרונים הוא התארח אצלהם בביתם, ובמשך הזמן שהוא היה שם, אחת המטפלות טיפלה גם בו, וגם על זה היה צורך בחקירה. אז כל הדברים האלה, כן. אבל כשכאן אנחנו ממשיכים, כשאנחנו רואים שאבי חימי עדיין לא זומן לחקירה,
ולא נלקח לו הטלפון. עזוב זומן לחקירה, הטלפון שלו, ריבונו של עולם, הוא יכול לעשות ממנו, לעשות ממנו מה שהוא רוצה, אף אחד לא מסתכל עליו, אף אחד לא בודק אם הוא יכול להעלים ראיות, הוא יכול לתאם גרסאות, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. ויש את אביגדור ליברמן, שיש בן אדם שבא ועומד בטלוויזיה ואומר, האיש הזה נתן, הציע לי כסף כדי לרצוח קצין משטרה בכיר, והוא לא מוזמן לחקירה. ויש את המימד החמישי, שיש בדוח מבקר המדינה שקובע חד משמעית שנעשו שם דברים מאוד מאוד קשים, שחלקם אפילו אני יכול להגיד לכם, אחרי שגילינו מי היה המשקיע ויקטור וקסלברג, שהוא מוכרז על ידי ה-CIA כמרגל רוסי שאוגן דאטאבייסים, אז גם פגעה בביטחון המדינה, אבל הדברים האלה לא נחקרים. מה שאנחנו מדלים שנחקרים זה הפרחים המיובשים ששרה נתניהו עשתה מפרחים שנרכבו. בוא, אתה עכשיו צדת את האוזן שלי עם הסיפור הזה. מה זה הסיפור הזה של הממד החמישי ואותו משקיע? אני פחות מכירה. הממד החמישי, למי שאני לא זוכר, אני אזכיר, זאת הייתה חברה שמי שהיה בראשה היה בני גנץ, ואם אני לא טועה, רם בן ברק גם כן היה שם חלק מהחבורה. ואני, אל תפסו אותי במילה, אולי גם סדיאלוביץ' היה לו איזשהו חלק, אבל לא בטוח, אוקיי? ובעצם זאת הייתה חברה שמה שהיא ניסתה למכור, אז זה בעצם מה שנקרא AI היום, אנחנו קוראים לזה היום AI, כולם יודעים מה זה, בינה מלאכותית, שבעצם אמורה לעזור למשטרה בעזרת ניתוח דאטאות מסוימות, לחזות קשיים לפני שהם קורים, או לעזור לאתר פושעים מסוימים אחרי שפצע בוצע, אחרי שפשע בוצע, ובעצם בעזרת המערכת הזאת היא תוכל לתת אינדיקציות מי החשודים שיכולים להיות למשטרה. אוקיי. אממה, מסתבר שכשהגיעו עם המערכת הזאת למשטרה, הציגו למשטרה מיצג מסוים. במיצג הזה נאמר שכבר המערכת פועלת בכמה מדינות, נאמר שהחברה קיימת כך וכך שנים, נאמר שהחברה, המוצר הוא שלם וקיים ועובד ומתפקד, ושהם המוצר היחיד שקיים בשוק, אז גם לא צריך מכרז. במעורבות של רוני אלשיך, שהיה בתוך הפגישות עצמם, יחד עם... כשהיה מפכ"ל המשטרה, צריך... כשהוא היה מפכ"ל המשטרה. נכון, הוא מפכ"ל המשטרה, בפגישות משותפות עם בני גנץ ועם הצוותים שלהם, הם החליטו לתת להם פטור ממכרז, ורכשו מהם, נתנו להם 4 מיליון שקלים מקדמה, המשטרה רכשה עוד ציוד ב1.5 מיליון שקל, וחתמו איתם חוזה ל50 מיליון שקלים. במסגרת הדבר הזה, חלק מהתמורה שהמשטרה נתנה להם זה דאטאבייס. אנחנו לא יודעים עד עצם היום הזה, מאגר המידע של מהו, זה מאגר מידע שלנו, כן? זה מאגר מידע על אזרחי של ישראל. של אזרחי ישראל. אבל אנחנו לא יודעים מה הכיל אותו מאגר מידע. כמובן שאחר כך התברר שאין תוכנה, ואין שום דבר, והייתה כלומר, כאן... כלומר, הפטור ממכרז, בגלל שרק להם יש את התוכנה, הוא לא מוצדק מכיוון שאין תוכנה. נכון? לא, שאין תוכנה, אין תוכנה קודם כל. דבר שני, אין לך מוצר, כאילו אין מוצר, מכרו להם אוויר. דבר שני, יש תוכנות כאלה שקיימות בעולם. יש תוכנות אחרות שקיימות בעולם, שכבר, שעובדות ומתפקדות עם יותר ניסיון, ופחות הציעו את זה למכרז. כן. ואז מסתבר לנו שהמשקיע הראשי בחברה, קוראים לו ויקטור וקסלברג, ומי שיכנס לגוגל עכשיו ירשום, זה יראה שהוא בן אדם שה-CIA הוציא עליו עזרה לאנשי עסקים אמריקאים לא לבצע איתו עסקים, כי האיש הזה הוא מרגל עבור הממשל הרוסי, שעוסק בתחום מאגרי מידע, בדיוק מדהים. מה שישראל נתנה לו. עכשיו, כל הדברים האלה כתובים שחור על גבי לבן, לא גיא אומר אותם, מבקר המדינה אומר אותם. אבל מאז ועד היום, האם יש חקירה, האם מישהו נעצר, האם בני גנץ... הוא החזיר את הכסף אגב? הוא בא ללעבר ב-3-3. החזיר את הכסף? תראי, בני גנץ כביכול לא קיבל את ה-4 מיליון לכיסו. מי שקיבל את הכסף זאת החברה הממד החמישי. בני גנץ, בתור הנשיא של הממד החמישי, קיבל כסף יפה מאוד, ואני מניח שקיבל גם עסקה יפה הזאת, שהוא היה... שותף ואחד המובילים שלה, כי אחרי הכל אנחנו יודעים היום כעובדה שהוא היה במשטרה, בניגוד לנהלים, הוא היה במשטרה, בפגישה עם המפכ"ל ועם צוותים, ששם ישבו וסגרו את כל העסקה הזאת, במקום לנהל מכרז תקין לפי הספר. אם הדברים האלה היו קורים לפוליטיקאי, שהוא מהצד השני,
אז מזמן הוא היה בחדרי החקירות, מובל עם פשפשים, סבתא בת 82 עצורה, חשבונות בנק מעוקלים והאישה במעצר בית. אבל זה לא. כן.